השבוע נפתח פסטיבל האומנות העכשווית בירושלים שעוסק בעיקרו בהתחדשות עירונית וטבע עירוני. בואו נראה קטע. מקסים, ואנחנו רואים עכשיו שלום, ערב טוב לשתי נשים נפלאות, ליהי שולוב, מנהלת ועוצרת שותפה של פסטיבל מנופים לאמנות עכשווית בירושלים, ושלום להילי ורטמן מויאל, יוצרת העבודה תרגיל בהתבוננות ועורכת של ערוץ ראשונות מבית מקור ראשון, שלום לשניכן. מי רוצה להתחיל לספר לי על הפסטיבל המיוחד הזה? אז אני אתחיל בכלליות לספר קצת על הפסטיבל, זה פסטיבל לאמנות עכשווית בירושלים, שבאמת התחלנו לפני 13 שנה, חוגגות בר מצווה, והוא מורכב גם מפתיחות של תערוכות ומאירועים שאנחנו עוצרות במיוחד, רינת אדלשטיין ואני, לטובת הפסטיבל. והאירוע המרכזי בעצם נקרא על הדרך, והוא לאורך כל פארק המסילה. ואז אולי עכשיו נשמע קצת מילי על העבודה שלה. כן, ספרי לנו על הדרך. אז אני מציגה יחד עם שותפה שלי אלית קרייז, עבודה שנקראת תרגיל בהתבוננות. זאת עבודת סאונד, עבודת אודיו עם אוזניות, שבעצם מדמה את החוויה של נסיעה ברכבת. הרי פארק המסילה עד שנות ה-90 הייתה שם עוד רכבת פעילה, אני זוכרת את זה כנערה בירושלים. כן. אז זה מדמה את הנסיעה ברכבת שלוקחת אותנו מתחנה לתחנה, כשכל תחנה מתייחסת למרחב שאנחנו נמצאות בו, נמצאים בו. יש שם פארק המסילה, למי שמכיר, הוא מתפרס על פני שכונות מאוד מאוד שונות באופי שלהן, וכל שכונה יש לה את הסיפורים שלה, את ההיסטוריה שלה, ואנחנו דרך הסיפור ודרך הזיכרון שהמרחב נושא, יש עוד רובד שאנחנו מתייחסות אליו, שזה ההתבוננות פנימה, אל מה אנחנו חשות בתוך המרחב. אז אנחנו גם מנסים לגרום לאנשים להביט החוצה ולראות דברים שאנחנו לוקחים כמובן מאליו ולא תמיד עוצרים להתבונן בהם, ולהכיר, לתת כבוד לשכונות, אבל גם להתבונן פנימה על רבדים שונים בנפש, על תחושות וחוויות שמשותפות לכולנו. את יכולה לתת לנו דוגמה איך עושים את ההיקש הזה בין שכונה להתבוננות פנימה בנפש? בטח. אז למשל, התחנה הראשונה, שהיא קרובה לתחנת רכבת, מה שנקרא מתחם התחנה בירושלים, דיברנו שם על הציפייה וההמתנה לרכבת ועל מקומות אחרים בחיים שאנחנו בעצם מצפים למשהו או למישהו שיגיעו. יש תחנה שמתעסקת בכמיהה לבית, הרצון לבית. יש את בית ספפה, שבאזור הזה עבר קו הגבול בין ישראל לירדן, ושם אנחנו מתייחסות לכל מיני גבולות ומחסומים שיש לנו בנפש שלנו, מחסומים שיש לנו באינטראקציות עם פנים של אנשים זרים. יש גשר שעוברים תחתיו, אז שם אנחנו מדברות על קשרים שחצינו בחיים, וקשרים שאנחנו עוד לא מעזות לחצות, שיש שם עוד פחד שחוסם אותנו. אז כל הזמן יש את המעבר הזה בין ההתבוננות החוצה לבין ההתבוננות פנימה ומה שהמרחב מציף אצלנו. וכמובן התייחסות באמת לסיפורים ההיסטוריים המופלאים שהשכונות של ירושלים מקפלות בתוכן. מדהים. כשאני מניחה שניגשת לתרגיל בהתבוננות הזה מהמקום האישי שלך, מחוויות שאת עברת כאישה. כן, בטח. גם ההיכרות עם השכונה, אבל גם אני חייבת להגיד שבתור ירושלמית גיליתי המון דברים חדשים בתחקיר שעשינו, בשיחות שביצענו עם אנשים מהשכונות. גיליתי דברים שבכלל לא ידעתי, ואני מקווה שגם אנשים אחרים באמת יגלו דברים חדשים על השכונות האלה ויראו דברים חדשים. זאת המטרה שלנו. מדהים. ליהי, למה זה נקרא מנופים? מנופים. מנופים. זה בעצם משחק מילים בין נוף למנוף. הרעיון היה להרים את שדה האומנות בירושלים וגם להסתכל באיזה מבט על, זה מאוד מתחבר על מה שהילי דיברה עליו. כל פעם אנחנו בוחרות אתר אחר בירושלים, לחקור אותו, לגלות אותו דרך האומנות ובאמת לבחון אותו מחדש. שהמטרה היא שאנשים יגיעו וגם ילמדו יותר על על עצמם וגם על ירושלים דרך האומנות העכשווית. דרך האומנות ילמדו יותר על החוויות של היום-יום, זה תמיד קשור מאוד
למציאות שאנחנו חיים בה. לא סתם בחרנו בפארק, אלא זינו את זה כערוץ חיים שעוד תפקד בזמן הקורונה. כל פעם אנחנו נערכות לעבודה הזאת שנה מראש, אז שנה שעברה היינו לגמרי מסוגרות ונאלצנו להעביר פסטיבל באונליין, וניסינו לחשוב איך בכל מצב אנחנו יכולות עדיין לקיים את הפסטיבל במרחב הציבורי. אז תני לנו באמת קצת הצצה למה עוד אפשר לראות שם, מי מציג, איזה מיצגים. אז זה באמת בנוי מרבדים רבדים, גם של מיצגי אומנות, אם זה דירת אדמה, אומנית בשם דפנה ילון, שממש לקחה את הדירה שלה והפכה אותה לאיזו חוויה מאוד רחמית כזו, או חוויות סביב עץ חרוב וכל הנושאים של התחדשות עירונית. בועה מאוד גדולה כזאת של גבריאל קלזמר, והטופ של מופע המחול דרך תנועה ציבורית עם מופע של יש בי סכנה, או מתרגלים אמפתיה של יסמין גודר. ודברו איתי בתכלס, מי שרוצה להגיע, איך זה עובד, יש מתחמים, מזמינים כרטיסים, איך זה עובד בפועל? רוב הדברים הם בחינם, פשוט רק צריך להירשם דרך האתר, manufim.org. ולהגיע, ויש כמה פעמים בערב שהמופעים מתרחשים, ואפשר לתפוס אותם ולייצר איזה מסלול הליכה. וזה הולך לרוץ מה, במהלך השבוע הקרוב? זה יהיה ערב אחד, ב-26 באוקטובר, זה האירוע של פארק המסילה, ולאחר מכן יש לנו אירועים אחרים בפסטיבל של פתיחות תערוכות, כנס ירושלים לאומנות, אירועי מוזיקה, אירועים לילדים של סדנאות יצירה להורים וילדים. מדהים. והרוב בחינם, אז תמהרו ותירשמו. הילי ולי, תודה רבה לשתיכן, תודה. תודה. תודה רבה.